לתת אלוף במילואים אביגדור קהלני, לשעבר השר לביטחון הפנים. בוקר טוב לך. בוקר טוב עידו. קהלני, אנחנו מדברים על הגזרות השונות, על הרצון להגיע לניצחון מוחלט. אתה יודע דבר או שניים על ניצחון. והשאלה היא ברמה הצבאית, ברמה הטקטית, איך מגיעים למצב שבו אנחנו יכולים לומר, גם ברצועת עזה מול חמאס, גם בלבנון אל מול חיזבאללה, אנחנו ניצחנו, אנחנו הורדנו אותם על הברכיים, חיסלנו את איום הטרור הזה. זה משהו שהוא אפשרי? כן, אין לי ספק שניצחנו. אני חושב רק שעדיין לא הנחנו את הדגל בראש הגבעה. אז הדבר הזה אפשר לעשות. אז בואו נלך גזרה גזרה בנושא של לבנון. בנושא של לבנון, אני לא חושב שהחיזבאללה יוותרו על השלטון בלבנון. אני לא חושב ששלט לבנון תתפוס פיקוד על החיזבאללה. אני לא חושב שזה יקרה. הדבר לא תלוי בנו, תלוי באיראנים, ובממשלה חלשה מאוד. ממשלת קזינו הייתה ונשארה ממשלת קזינו בלבנון. אז לכן אנחנו צריכים להגיע רק לנקודה, לפי דעתי, במצב הנוכחי, להגיע לליטני, לנקות את כל השטח, להרוס כמה שאפשר, כמובן כל הבונקרים, כל הדברים, וכל בית שהיה בו כדור או תחמושת כזה או אחר, צריך לפוצץ אותו ולגרום לכך שיש שם שטח חצי מפורז כזה. ואם נגיע למצב הזה ונצליח ליצור, כפי שאני מבין, כוח רב-לאומי, לא יוניפיל כמובן, לא האנשים האלה שהם בסך הכל סמרטוטים, שעודדו את החיזבאללה לפעול נגדנו, אז אם יהיה כוח רב-לאומי ויאפשר לנו להיכנס כדי לבדוק כמה דברים, מבחינתי דיינו, ואז אפשר להחזיר את התושבים כמובן לגליל. עכשיו בנושא של עזה, תראה, הניצחון בעזה הוא כבר, הוא מוחלט, אבל עכשיו בואו נעשה רגע הבדיקה. האם החמאס ימשיך לשלוט שם? כן. האם החמאס הוא תנועה אידיאולוגית שתתפרק? דתית תתפרק? לא. ושם לכל אחד יש את הנשק שלו, ילך למשפחה של השכן ותיתנו, ייתן להם כדור בין העיניים והוא ישלוט שם. עכשיו, מה אנחנו צריכים להשיג אחרי מלחמה כזו? אחד זה החטופים. אני מציע לצבא להתחיל להסתובב במנהרות. אני לא מאמין, לעזתים, לא להם ולא בהם. להתחיל להסתובב במנהרות, להיכנס למנהרות, לאט לאט, בשיטה כזו או אחרת, יש פה כל מיני שיטות שאני רוצה להיכנס אליהן, ולהתחיל לחפש, כיוון שישנם גם כאלה שקברו את הלוחמים שלנו ואת האנשים שלנו, והם נפגעו בשדה הקרב. אז זה דבר אחד, להתחיל לחפש. דבר ראשון, יכול להיות שאנחנו נגיע גם למקום שבו נמצאים החיים, כי הם כבר לא מגינים על סינואר. זה דבר אחד. דבר שני, במקביל לנסות לעשות את כל העסקות. הבעיה היא שהאם יש מישהו בצד שני שיכול לעשות את העסקה? האם יש מישהו אחד בצד שני שיודע איכן הם נמצאים? האם מישהו אחד ששולט היום ברצועת עזה? לא. בואו לא נשלה את עצמנו, אנחנו חושבים שיש איזה מישהו שנמצא מעמקי האדמה שאיתו ניתן לדבר. לא, אין שום דבר. עכשיו אנחנו צריכים לתפוס את היוזמה שלנו, והתהליך זה יותר מצב שבו אנחנו לא זזים מפילדלפי חד משמעית, ודבר נוסף זה יצירת מצב שבו לא מחדירים נשק לרצועת עזה. אלה שני הדברים שאנחנו צריכים לעשות כרגע מבחינתי, ונאמר דיינו, האם נגרום להם להיות חובבי ישראל? לא, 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 לא יגרמו. השנאה ממשיכה, תתגבר, אבל צריך לעקר להם את היכולת לראות בנו, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. כן. מבחינת האיום הצבאי, אנחנו רואים, אביגדור, בתקופה האחרונה, את איום הכתבאמים והחוסר היכולת להתמודד איתם בצורה הרמטית ומלאה. הם גורמים לנזקים כבדים ולצערנו גם לאבדות. שאלה אם יש משהו שניתן לעשות אל מול הכתבאמים, משהו שימגר את היכולת הזו של האויב שמגיעה מצפון, מדרום וממזרח, כמו הבוקר. תראה, מה שקורה עם הכתבאמים, הנשק הזה הפך להיות גם כלי רוסי לפגוע באוקראינים, שהם לא ידעו איך להתמודד עם זה. אתה שואל אותי אם אנחנו צריכים לפתח משהו? חייבים. האם אנחנו בשלב פיתוח? בשלב פיתוח. לדעתי די בקרוב הדבר הזה יבוא על פתרונו. אני לא יודע אם אנחנו יכולים לסגור את השמיים הרמטי, אבל הכתבאמים בהחלט כלי שבו היתרון שלו, שבו אתה, לא, זה לא טיל שאתה משלח אותו, שגר ושכח.
שכתב"מים זה כלי שאתה מנווט אותו. אתה שם לו מצלמה בחזית ואתה שולח אותו לאן שאתה רוצה, ושם אתה מנווט אותו ברגע האחרון לחלון של בית או לבית מסוים וכן הלאה. לכן אני חושב שאנחנו נמצאים בשלב מתקדם, נדמה לי אפילו בחדשות של אתמול בערב והיום בבוקר, אנחנו רואים כבר איזשהו פיתוחים שהולכים בכיוון הזה. אנחנו ננצח גם את הכלי הזה. אם אנחנו הצלחנו לטוס מעל איראן, שכל ה-S-300 ו-S-400 מחכים שם, הנשק הכי טוב הסובייטי שנמצא שם, ושמטוסים שלנו, 100 מטוסים הלכו, 100 מטוסים חזרו הביתה בשלום, תחשוב רגע על החוכמה שנמצאת בראשנו, ועל הטכנולוגיה שנמצאת בידינו. מבחינה זאת, חד משמעית, אנחנו בכיוון הנכון, וכולם מדלגים מאחורינו. כן. אבל בוא נאמר, צריך להתכונן למלחמה הבאה, עם נשק של המלחמה הבאה. כן. מכאן אני רוצה לעבור איתך למאחורי הקלעים של הלחימה עצמה. אחד הדיונים המשמעותיים שקורים כאן בישראל בתקופה האחרונה זה נושא חוק הגיוס, הנשיאה בנטל והרחבת המעגלים של הגיוס לצה"ל. השאלה, מה המשמעות של חוק הזה, של הגעת עוד ועוד מתגייסים לבקום או אי הגעתם לשם, על המשך הלחימה, על רוח הלוחמים בחזית ועל רוח העם בעורף? אני בכלל חושב שכל מי שחי במדינת ישראל, נוסע בכבישיה, מריח את הפרחים ונוגע בעצים, חייב לתרום לקיומה של המדינה. האוכלוסייה הערבית צריכה ללכת ולהיכנס מתחת לאלונקה, שילכו לעבוד בתי חולים, שיצאו את הדרך ואיך לעשות שירות לאומי, אם קשה להם ללבוש מדים. לגבי החרדים אין לי בכלל ספק. אני מניח שיש פה מאבק קשה מאוד, מאבק פוליטי קשה מאוד. אני יודע, הייתי בממשלה, אני יודע את המאבקים האלה, אני יודע את הניסיון של ממשלה לשרוד, אבל בסופו של דבר אסור לוותר. אם אני הייתי היום בכנסת, וגם הייתי בליכוד, והיו אומרים לי כך או אחרת, משמעת קואליציונית, לא הייתי עושה את זה. יש דברים שאדם עם מצפונו, הוא צריך להסתכל בבוקר במראה ולהסתכל לעצמו בעיניים. הוא צריך לראות אם הדברים האלה נעשים כמו שהוא גדל, חלם ומחויב כלפי בביטחונה של מדינת ישראל. גם לי היה מצב כזה כשהייתי בכנסת, ובשלב מסוים לא יכולתי להרגיש נוח שאני יושב שם על אחד מהכיסאות, כשאני לא מלא תפקידי ויהודי ואת כל הבטחותיי. כל אדם חייב לשרת את המדינה הזו, אם הוא לא רוצה, שיחפש לעצמו מדינה אחרת. אבל אם הוא נוסע בכבישיה, אם הוא נהנה מיופייה, שימשיך וידע ויחפש את הדרך איך הוא תורם. עכשיו, כאן יתחיל הדיון, מה בדיוק התרומה, כמה תרומה, משך הזמן של התרומה, אבל תרומה חייבת להיות, אין פה פריירים שמחזיקים את המדינה הזו לאורך כל הקו. יש פה אותם אנשים כל הזמן מחזיקים את המדינה ממלחמה אחת למלחמה שנייה. אני רואה כל בוקר וכל ערב את הפנים של אלה שנפלו, תאמין לי, דמעות, באמת, דמעות אמיתיות, הם בעיניי כואב לי מאוד, ונדמה לי שזה כואב לכל אחד שחי במדינה שלנו. החלט הדברים ברורים. תת אלוף במילואים אביגדור קהלני, גיבור ישראל, תודה לך ששוחחת איתנו. תודה עידו, יום טוב. תודה ויום טוב.